יום אחד, אחרי 3-4 חודשים, בא אליי בחור צעיר ממני. כולם היו צעירים ממני. עם זקן, שאז היה מאוד לא רגיל, אני הייתי רגיל להיות בעל הזקן היחידי בסביבה. ואומר, אני צלם, אני רוצה לעבוד בעולם הזה. אמרתי, אני חיכיתי לך כל הזמן. שמו היה מקסים גילן. זה למעשה היה צלם העיתונות, צלם המערכת הראשון בארץ. מקסים גילן, מקסים סולומון, משפחה פתח תקוואית מהמייסדים. היה בחור מאוד מופרע, די בלתי נסבל, אבל אדם שהגיע לכל מקום שהוא רצה להגיע. וצלם טוב. והוא היה איתנו כמה שנים, הוא היה באמת... בשבילי הצילומים בעולם הזה היו חלק אינטגרלי של העיתון. עד אותו זמן עיתונים היו צלמים, כאמור פרילנסרים, שהיו מצלמים איזשהו אירוע, רצים מהר ממערכת למערכת בשביל להגיע לפני המתחרים, המערכות היו קונים עיתונים ושמים אותם. כשעבדתי בארץ אני ראיתי איך זה נעשה, יושב מזכיר המערכת ובונה עמוד, ואם היו לו חורים דחף תמונה. התפיסה שלי הייתה לחלוטין אחרת. אני ראיתי בכתבה בעולם הזה מיזוג אינטגרלי של 3 יסודות. 1, טקסט, 2, הכותרת, ו3, התמונה או התמונות. והם היו משולבות לחלוטין. זאת אומרת, לפעמים כל הכתבה נבנתה מסביב לתמונה. לפעמים בנינו תמונות, צילמנו תמונות בשביל כתבה שכבר הייתה בראש, והכותרת באה למשוך קוראים, פשוטו כמשמעות. כמה שיותר צעקני, כמה שיותר מצחיקה, תמיד גדולה. וככה לאט לאט נבנה הסגנון של העולם הזה. הייתי אומר שהסגנון נבנה והושלם במהלך שנות ה-50, בסוף שנות ה-50, כשבא משפט אייכמן זה כבר היה קיים.